עד שעות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן בעוד תוכנית של חדשות הלילה, מסכמים את כלל החדשות שהיו במהלך השבוע האחרון, וגם את מה שהיה ממש בערב הזה. איתנו באולפן היום עורך הדין ליאור קצב, ראש עיריית קריית מלאכי לשעבר. יום רב טוב. יזהר שי, שר המדע והטכנולוגיה לשעבר, שלום גם לך. ואנחנו נתחיל ישר כדי לסכם את ה... נושאים שיש לפנינו היום בתוכנית, כי יש לא מעט כאלה, ונתחיל איך לא, אני חושב, עם הנושא אולי שעבורי היה הכי משמעותי בשבוע האחרון, השמחה של מחנה הימין על כך שהם הצליחו להעביר חקיקה ביחד עם הרשימה המשותפת באופוזיציה, החוק להקמת בית החולים בסכנין. אנחנו תכף נראה קטע מהמליאה, אבל יזהר, אני רוצה להתחיל איתך. אתה עד לא מזמן היית בכנסת ישראל. האם אתה אי פעם דמיינת לראות את בן גביר ואיימן עודה צועלים ביחד על העברת חוק? קשה היה לדמיין דבר כזה. אני אגיד כאזרח ישראלי מאוד שמח. קודם כל החלטה ראויה על הקמת בית חולים. דבר חשוב וכמובן משמעותי בהקשר של התשתית של מערכת הבריאות בישראל. וכן, שיתוף פעולה בין הליכוד, בין אנשי הימין לבין אנשי הרשימה המשותפת על נושא הומניטרי אזרחי במדינת ישראל, ראוי, נכון, ואני מקווה שגם סימן לעוד הרבה מאוד החלטות משותפות בסוג הזה. ליאור, שמחה, הליכוד, הציונות הדתית, חרדים, מעבירים חוקים, אנשים שהם קוראים להם חלקם מחבלים, תומכי טרור. השורה התחתונה זה החשיבות של הקמת בית החולים בסכנין. האוכלוסייה הערבית בהחלט ראויה לקבל שירותים חברתיים ושירותי בריאות כדי לצמצם את הפערים בחברה הישראלית. אני שמח מאוד על ההחלטה הזו. לא מדובר כאן בהצבעה על נושאים מדיניים או נושאים ששנויים במחלוקת. יש קונצנזוס שצריך לטפל גם באוכלוסייה הערבית. הם ערביי ישראל, חלק מהחברה הישראלית, ויש לכולנו אחריות גדולה כלפיהם. אז בואו באמת אולי נראה את הקטע המדובר מתוך מליאת הכנסת ממש מהשבוע האחרון. הצעת חוק להקמת בית חולים בסכנין. اقتراح إقامة مستشفى في سخنين. صوت ضد القانون 50 وصوت مع القانون 1. هتبيعوا نجد أخوك 50 هتبيعوا بعد أخوك 51 ولا يصح إلا صحيح. מה אומר ומה אדבר? היינו כחולמים, מי שבעצם מנהל את ישיבת הכנסת, מדבר בערבית, וחברי הכנסת מהימין צועלים, שמחים ומוחאים כפיים. חברת הכנסת בעיני, מאי גולן עומדת ומוחה כפיים ביחד עם חבר הכנסת אני באמת, תראו, אני לא יודע אם צריך להקים בית חולים בסכנין או לא, אני לא מכיר נתוני משרד הבריאות, ויכול להיות שדווקא עדיף להקים עוד אחד בחיפה, ואולי עוד שניים בבאר שבע. ברור שצריך להקים עוד בתי חולים, כי ברוך השם מדינת ישראל ממשיכה, גדלה ופורחת. אבל החוק הזה, זה החוק השני שעובר בשיתוף האופוזיציה, כמובן זה רק בקריאה ראשונה. וגם החוק הקודם היה חוק של המשותפת, ושהיא תחושה שלאו דווקא הדדיות בין מחנה הימין לבין המשותפת, כי איפה ששם, לרבות הקמת הממשלה, הם היו צריכים להיות אופוזיציה מאוחדת, זה לא קרה. וליאור, בתור אחד שמזוהה עם הליכוד, חייב לשאול אותך שאלה. יכול להיות שהיום הליכוד ושאר מחנה הימין קצת מאבד את הערכים הליבתיים שלו בשביל לגרום הפסדים לקואליציה? ממש לא. תנועת הליכוד, או לפחות חברי הכנסת מטעם הליכוד, ממשיכים לשמור על הערכים שלהם, ממשיכים להיות נאמנים לערכי תנועת הליכוד. אני רק מגיע לכאן הערב, מישיבת מרכז הליכוד, שהחליט שבכל ממשלה עתידית שהליכוד יקים בעזרת השם, ואני מקווה שזה יהיה בקרוב, נציגי תנועת הליכוד לא ישבו ביחד עם אנשי התנועה האסלאמית המכנים בכנסת ולא עם תומכי טרור. אבל אנחנו נמצאים כרגע במצב מורכב מאוד. יש כאן ממשלה שהיא ממשלה רעה ורשעה, צריך להפיל אותה כמה שיותר מהר. שום דבר לא מאחד את הממשלה הזו, אלמלא השנאה לבנימין נתניהו. זה הדבר היחיד שמאחד אותם. ובדברים כאלה, כאשר עומדים הצעות לאישור הכנסת, ובנושאים שאינם שנויים במחלוקת, אני לא רואה שום פסול שהליכוד ישתף פעולה גם עם הרשימה המשותפת כדי לצמצם את הפערים החברתיים. מסכים איתו?
מסכים לחלוטין, שיתוף פעולה סביב נושאים אזרחיים הוא חשוב, הוא נכון, וזה לא שייך למחנה כזה או אחר. אני גם מסכים שהליכוד באופן היסטורי הוא מפלגה ליברלית, אני חוזר כל הדרך חזרה עד לז'בוטינסקי, שלא היה כשהיה ליכוד, אבל הוא מהאבות המייסדים של הימין הישראלי, ואם הוא היה נמצא פה היום, אני בטוח שהיה עונה לך הלל בדיוק באותה צורה. Okay. יש חשיבות לשיתוף פעולה בין יהודים וערבים סביב נושאים אזרחיים במדינת ישראל, נקודה. כן, okay, אני רק אגיד שהיום, אם אני לא טועה, חברי מרכז הליכוד העבירו את ההחלטה שבעתיד לא יתקיים שום מסע ומתן לא עם רע"ם ולא עם אף מפלגה ערבית אנטי-ציונית אחרת. ובסופו של דבר אני חושב שאולי זה הלקח המרכזי היום בעיקר של מפלגת הליכוד, שיודעים שכנראה הייתה טעות מאוד גדולה לדבר על איזשהו שיתוף פעולה פרלמנטרי ודאי עם מנסור עבאס ומפלגתו, ומה שראינו רק מרחיק אותם לדעתי מהמטרה. אנחנו עוברים לעניין הבא, גם הוא מגיע מהכנסת. החוק להגבלת נתניהו, יותר נכון, להגבלת כהונת ראש ממשלה לשמונה שנים, שאמור לחול רטרואקטיבית על הבן אדם היחיד היום שנמצא במדינת ישראל, שכן, יותר משמונה שנים כראש ממשלה. בואו נראה קטע מתוך מה שאמר הכתב הפוליטי של ערוץ 20, מוטי קסטל. שר המשפטים גדעון סער מודיע הבוקר, ביום ראשון אני אביא לוועדת השרים לענייני חקיקה את הצעת החוק להגבלת כהונת ראש ממשלה לשמונה שנים. לעניין הזה צפוי שם רוב. שר החוץ וראש הממשלה החליפי יאיר לפיד גם כן מצייץ בעניין הזה היום בטוויטר. אנחנו מקיימים עוד הבטחה, ביום ראשון הקרוב נעביר בוועדת השרים יחד עם שר המשפטים את הגבלת כהונה לראש ממשלה. נאבקנו על הגבלת הכהונה ועכשיו זה מגיע. גם שר אומר זה הבטחת הבחירות שלנו ואנחנו נעביר אותה. כן, אז אם כבר מדברים על גדעון סער, אם אינני טועה, הערב הוא שוב יתראיין לפחות בשתי מהדורות, אבל לכאן הוא לא מגיע. מעניין מאוד למה. אולי כי הוא לא יוכל להגיד את מה שהוא אמר הערב לתאגיד השידור, שבבחירות הבאות תקווה חדשה תתמודד עצמאית והם ינצחו בגדול. כנראה שלא. החוק הזה, אתה סבבה איתו? אני חושב שהחוק עוד יעבור שינויים, אני שומע שיש לו התנגדויות בתוך הכנסת, כנראה אפילו מהקואליציה. החוק עצמו הוא חוק נכון, הגבלת קדנציה של ראש ממשלה, אני שם רגע את נושא נתניהו בצד, היא נכונה, היא הדבר הנכון למדינת ישראל, כמו שקודם במדינות אחרות. אז אני לא יודע אם הוא יהיה רטרואקטיבית, אני חושב ש... אמרתי את זה כבר בעבר פה בהקשר אחר, אם יש אנשים שישמחו לראות את החוק הזה חל על נתניהו, הראשונים בהם הם אנשי ליכוד שטוענים לכתר בליכוד, אני שומע את הרחש הפנימי, אני שומע הרבה זמן את מה שקורה בליכוד, נתניהו מבחינת רבים מהמנהיגים הרואים את עצמם, ממשיכי דרכו, צריך לזוז הצידה, ואני חושב שהם לא כל כך הצטערו לראות את החוק הזה נכנס לתוקף גם לגביו. ליאור. החוק הזה הוא שערוריה, חד משמעית, באופן ברור. כל אותם אלה שלא יכלו לנתניהו בקלפי ולא יכלו לנצח אותו בבחירות, עושים את הכל כדי להגביל את הכהונה של ראש הממשלה הטוב ביותר שהיה למדינת ישראל. בנימין נתניהו הוא יחיד בדורו. הבן אדם נמצא בשיא כוחו, בשיא האנרגיות שלו, נהנה ממעמד בינלאומי, מקבל הערכה בכל רחבי העולם ורוצים להגביל אותו. זה חוק אנטי-דמוקרטי. ממתי חוקקו כאן חוקים שהם פרסונליים? היועץ המשפטי לממשלה אומר לפני כמה שבועות שהחוק נגד נתניהו הוא לא חוק פרסונלי. תבינו מה קורה כאן. אגב, אתה עורך דין, להערכתך, במידה ויחוקקו אותו, זה יעבור את בגץ? אני חושב שזה לא יעבור את בגץ, משום שאי אפשר להכיל חוקים רטרואקטיבית, ובוודאי לא חוקים שהם מכוונים כנגד אדם אחד. ראשי רשויות היום במדינת ישראל לא מגבילים אותם. למה שיגבילו את ראש הממשלה? אדם צבר ניסיון, מגיע עם כישורים בלתי מוגבלים, יכול להמשיך יכולו לנהלת ענייני המדינה, תנו לו ציבור להחליט. הציבור שלא ירצה את נתניהו לא יצביע עבורו, אבל נתניהו זכה ב-30 מנדטים בבחירות האחרונות. הציבור נותן אמון בנתניהו, למרות שהוא כיהן כ-12 שנים כראש הממשלה. ולכן הציפייה היא שהחוק הזה לא יעבור. נכון שבקואליציה יעשו את הכל כדי להעביר את החוק הזה, אבל אני מקווה שאם החוק הזה אכן יעבור בכנסת, בג"ץ יעצור אותו. אוקיי, אז אנחנו עוברים לנושא הבא. השבוע פורסם שמנסור עבאס יושב ראש מפלגת רע"מ ביקר בארמונו של המלך עבדאללה, מלך ירדן, וזה מפורסם בדיוק יממה לאחר שראש הממשלה נפתלי בנט עונה במסגרת דיון 40 חתימות בכנסת על השאלה האם הוא פועל להקמת מדינה ערבית בין הירדן לים, ואומר בקצרה
שלא. האם ראש הממשלה משקר גם בנושא הזה, או שבאמת אין מסע ומתן כזה? כי מנסור אבס טוען שיש, וגם הארמון הירדני. כן, אז קודם כל מנסור אבס הצהיר אתמול שגם בתקופת ממשלת נתניהו היה בירדן בידיעת ראש הממשלה, לא ראיתי הכחשה של נתניהו, אז כנראה שהוא באמת כבר היה שם קודם, בביקור אצל המלך. כן, אבל הוא היה באופוזיציה ונתניהו לא היה איזושהי סמכות למנוע ממנו. כן, אבל חבר כנסת לא חוצה את הגבול ומבקר את מלך ירדן ללא ידיעה והרשאה ואישור מראש ממשלה. רגע, רק אני רוצה להגיד ש גם כשנתניהו היה ראש ממשלה, אז אותה מחבלת שהשתתפה בפיגוע טרור בשם חנין זועבי הייתה על המרמרה, והמרמרה יצאה מטורקיה. אתה לא באמת יכול להגביל את תנועתם של חברי כנסת. כן, אבל אני כן מאמין שהוא היה שם בידיעה, ואולי אפילו באישור של ראש הממשלה. אני רק רוצה להגיד שני דברים. האחד הוא תוכנית טראמפ שאושרה על ידי ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו בשמחה רבה ובצדק, מדברת על מדינה פלסטינית, על 70% משטחי יהודה ושומרון. נתניהו אימץ את התוכנית הזאת בפומבי, בצדק, בשמחה רבה, שרוב חברי הכנסת היו שותפים לה. פרט לראש הממשלה הנוכחי בנט ומפלגתו, שבטעות גינו את התוכנית ואמרו שהיא לא תוכנית ראויה. כן. אם יש לכם מסע ומתן, אני מאוד בספק, יום אחד בעוד עשרות שנים, בתנאים שמתוארים בתוכנית טראמפ, שלצערי כנראה לא בדורנו יקרו, אבל מתישהו יקרו, כן. תקום מדינה פלסטינית, ובנימין נתניהו צדק כשאימץ את התוכנית במלואה. האם תקום מדינה ערבית בין הירדן לים, ובעיקר האם בנט פועל להקים אחת כזאת? קודם כל, חד משמעית, לא תקום מדינה פלסטינאית, בוודאי שלא בשטחי ארץ ישראל. יש לעם היהודי זכות מלאה על כל שטחי ארץ ישראל. כלומר, נתניהו טעה כשהוא אישר את התוכנית? נתניהו לא אישר את החלקים האלה בתוכנית. הוא העדיף ללכת לרכיבים של החלת הריבונות ודברים אחרים. אבל אני רוצה לומר משהו על נפתלי בנט. אותו נפתלי בנט שהתחייב שלא יישב בממשלה עם רע"מ, הפר את ההתחייבות שלו. אותו נפתלי בנט שהתחייב שיאיר לפיד לא יכהן כראש הממשלה, הפר את ההתחייבות שלו. אותו נפתלי בנט שהתחייב שזה לא דמוקרטי שראש ממשלה יהיה עם 10 מנדטים, הפר את ההתחייבות שלו. ונפתלי בנט, האיש ששיקר ורימה ועונה, ציבור גדול של בוחרים, עשה את זה גם השבוע. כאשר ראש הממשלה בפועל, מנסור אבס, הוא ראש הממשלה בפועל שלא ניתה, הגיע לירדן, הוא הלך לנהל מסע ומתן עם עבדאללה מלך ירדן, על מה? על הקמת מדינה פלסטינאית ועל הגבלת הזכות של היהודים להתפלל בהר הבית. מנסור אבס הולך לדבר עם מלך ירדן על הגבלת הזכות של היהודים להתפלל בהר הבית. ומנסור אבס מרגיש שיש לו קארט בלאנש לפעול בכל מקום. הוא מקבל תמיכה מראש הממשלה ומשר החוץ, מקבל לגיטימציה לנהל מסע ומתן בשמם, ובעניין הזה, אם אני צריך לבחור האם להאמין לנפתלי בנט או למנסור אבס, לצערי הרב אני מאמין למנסור אבס. ואתה? אני חושב שאם הוא דיבר עם המלך על נושאים אזרחיים שקשורים בהסדרי תפילה בהר הבית, אין לי בעיה עם זה שראש הממשלה הסמיך אותו לכך. אני לא מוטרד מזה שחבר כנסת ערבי, שומו שמיים, מדבר עם מלך ירדן על הסדרי תפילה של המוסלמים בהר הבית. אני יודע שמדינת ישראל מדינה חזקה, ריבונית, וראש ממשלת ישראל והממשלה שאיתו יקבלו את ההחלטות הנכונות עבור מדינת ישראל. אנחנו מזמן ויתרנו על הריבונות הדתית שלנו בהר הבית. ההסדר הזה מאז מלחמת ששת הימים עבר דרך כל ממשלות ישראל שמעניקות לוואקף המוסלמי את הזכות ואת היכולת להסדיר את הסדרי התפילה והסדרים אזרחיים אחרים שם. איזהו, כשראש הממשלה תלוי בחסדיו של מנסור אבס כדי להמשיך את הקיום שלו כראש ממשלה ולהבטיח את המשך שלטונו, אני לא סומך על שיקול דעתו. ממש לא. ולמנסור אבס, ראש התנועה האסלאמית בכנסת, מפלגה שתומכת טרור, אין שום סמכות ושום זכות בעולם לנהל מסע ומתן עם מלך ירדן על זכותם של היהודים להתפלל בהר הבית. הר הבית בידינו. אתה היית צנחן, אתה זוכר את זה. הר הבית בידינו, ולא מנסור אבס בשליחות של מנדאו, יכול בכלל לעלות על דעתו לנהל מסע ומתן בנושא. אכן הר הבית בידינו, ואני לא חושש. מדינת ישראל חזקה, ריבונית, עם הצבא והנוכחות גם המוצדקת וגם החזקה ביותר במזרח התיכון. הסר דאגה מלבך ליאור, וכל מי שמסתכל עלינו, לא יקרה שום דבר בהר הבית שלא בהרשאה ובאישור ממשלת ישראל על כל מרכיביה. צריך להתחשב גם במתפללים המוסלמים בהר הבית. אנחנו לא מגבילים את זכותם. כן, אנחנו עוברים לנושא הבא. אריה שיף, אותו אדם שבערד, כאשר נגנב רכבו, ירה באותו גנב והביא למותו,
נגזר עליו השבוע 9 חודשי מאסר, לאחר שהפרקליטות ביקשה לגזור עליו בין 4 ל-6 שנים בפועל בבית הכלא. בואו נראה את מה שהוא אמר רגעים לאחר קבלת ההחלטה. אני שמח שזה נגמר, אני מאוד מאוד עצוב על הטרגדיה ו... על כל האירוע שקרה. כל האירוע לא היה מתוכנן, ואני מאוד מאוד מצטער ושמח שזה נגמר. סוף טוב, הכל טוב, אריה שיף, אזרח טוב, לא היה אמור לשבת בכלא ולא דקה. הגיע הזמן לשים סוף לפשיעה הערבית בכל ארץ ישראל, וגם הם צריכים להבין שכאשר הם תוקפים אדם בן 70, במיטתו, יחד עם אשתו, בתוך ביתו, גונבים את רכבו, זה גם עלול להיגמר במותם. עמדתך? הפשיעה בדרום ובנגב פשוט חוצה כל פרופורציה ומזמן עברה את כל הקווים האדומים. הבעיה שלי שממשלות ישראל לדורותיהן בשנים האחרונות הפקירו את הנגב לחסדיהם של הפושעים הערבים והבדואים שמשתוללים שם. אריה שיף לא היה צריך להגיע לבית המשפט. חד משמעית לא. ואני מתפלא על הפרקליטות שביקשה לגזור עליו עונש מאסר שבין 3 ל-4 שנים, כאשר מדובר שם בהגנה... בין 4 ל-6. מדובר בהגנה עצמית ואין מחלוקת על כך. אני שמח שנשיאת בית המשפט המחוזי קיבלה את ההחלטה הנכונה, שמה סוף לסיפור הזה... 9 חודשי עבודות שירות בוודאי שעדיפים על פני הכלא, אבל לעניות דעתי הוא בכלל לא היה צריך להגיע למטה. אגב, אם אינני טועה, זה התחיל בכתב אישום על הריגה בנסיבות מחמירות או משהו רציני, וזה נגמר בסוף ב9 חודשי עבודות שירות. אני מניח שהנושא הזה גם אצלך בוער. כן, בית המשפט קיבל החלטה מידתית, נכונה וראויה. אני שולח חיבוק, אפילו מצדיע לאריה שיף, לא מצלב שלו, לרדוף אחרי פושעים נאלחים שחדרו אל ביתו באמצע הלילה, אימו על שלומם ואולי על חייהם שלו ושל אשתו. הוא יצא כשידוע לעליונה, איים, רדף אחרי השודדים, כן. וירה בהם. חשוב לציין שהירי בסופו של דבר, כמו שהוא נראה בסרטים, זה לא ירי של אדם שעומד וניחם על חייו, אבל בית המשפט קבע שאכן הוא הרגיש מאוים, ויכול להיות שהוא חשש הם יחזרו, הוא עשה את הדבר הנכון, וידע כל פורץ שמגיע לבית של תושב כלשהו במדינת ישראל, שדבו בראשו, בדיוק כמו שקרה. אגב, אני חושב שבהרבה מאוד מדינות דמוקרטיות אחרות, הוא אפילו לא היה נעצר. לא, זה תלוי. תראה, אני מכיר את הסיטואציה, את הנסיבות האמריקאיות. בארצות הברית יש מדינות שונות. יש מדינות שבהן הוא אפילו לא היה מגיע לבית המשפט. יש מדינות שבהן הוא היה עומד לדין על הרג, רצח מדרגה כזו או אחרת. אז זה מאוד תלוי בנסיבות. אני חושב שכאן הוא עשה את הדבר הנכון, ובית המשפט אמר את דברו. אוקיי, אנחנו עוברים לנושא הבא. אנחנו הולכים לנושא הביטחוני. הערב חשפנו בסיפור המרכזי על כך שכוחותינו חצו את הגדר, את אותה גדר הגבול עם סוריה, לצידה המזרחי, ופוצצו בית, בית סורי שעל פי החשד שימש לעמדת תצפית, ובנוסף, גם קצין בכיר בפיקוד צפון טוען שכנראה שאותו בית שימש כבונקר. בואו נצפה בכתבה הקצרה ששידרנו הערב. כן, אז יהיה לנו אותה ממש עוד כמה שניות. רק נספר עד שהכתבה תעלה, שבהחלט מדובר באירוע יוצא דופן. 7 תקיפות היו בשבועיים וחצי האחרונים. אנחנו יודעים להגיד שהם היו גם אוויריות על פי פרסומים זרים, וגם באמצעות טילי קרקע-קרקע. חצייה של כוחותינו את הגדר, עם פעילות כזאת, חד מדובר בדבר חריג. בואו נראה את הכתבה. המערכה שבין המערכות, כך מוגדרת המדיניות הביטחונית הישראלית בזירה הסורית. על פי דיווחים זרים, בשבועיים האחרונים ישראל תקפה 7 פעמים באדמת סוריה. התקיפות בוצעו מהאוויר וגם באמצעות טילי קרקע-קרקע. השנה האחרונה המשכנו לפעול מול אויבינו במבצעים ופעולות חשאיות בכל רחבי המזרח התיכון. הערב אנחנו חושפים כי כוחותינו פעלו בתקופה מדוברת גם קרקעית, כאשר כוח מחטיבת גולני ביחד עם כוח הנדסה חצו מזרחית לגדר עם סוריה ופוצצו בית החשוד כעמדת תצפית. תקיפה רודפת תקיפה, ונראה שצהל נחוש למנוע מחיזבאללה ולהצטייד בנשק מאיראן שישנה את המערכה הבאה. קוראים לזה המב"ם, המערכה שבין המערכות.
אותו בית המכונה על ידי כוחותינו כבית הנבל, בית שמוכר לנו היטב מהפרסום שלנו מלפני חודשיים, אז בוצע ממנו ירי באוויר על ידי חיילים סורים לעבר מפקד אוגדת 210. יוזמה והתקפיות, פעולות בהפתעה וברציפות, אלה המעשים שמייצרים תחושת נרדפות אצל אויבינו, ובכך בעצם משמרים ומעצימים את ההרתעה. המערכה מול ההתבססות האיראנית בגזרת הצפון תימשך. הרגישות והחשיבות מובנת, בכל רגע יכול להתלקח ולהוביל לימי קרב משמעותיים. שר לשעבר, יזהר שי, אתה ישבת בממשלה עד לא מזמן. לאחר תקופה שיחסית לא פעלנו על פי פרסומים זרים עבר לקווי האויב בגזרה הזאת, עושה רושם, לפחות בשבועיים שלושה האחרונים, שמישהו מעביר הילוך. קודם כל, כבוד על החשיפה, ומי שלא יודע, מי שחשף את החשיפה הזאת יושב כאן באולפן, ואנחנו מתכבדים. מזהים את הכל, תודה אבל. אוקיי. זו אכן מערכה שבין מערכות, צהל פעיל זמן רב, חלק מהדברים באים לידי פרסום, חלק מהדברים מצוטטים על ידי מקורות זרים. חשוב לציין שיש שר ביטחון שעושה עבודה נחושה בגיבוי ראש הממשלה הקודם וגם בגיבוי ראש הממשלה הנוכחי. מערכת הביטחון נשלטת בצורה יפה, וגם האופי של בני גנץ וגם האופי של הרמטכ"ל באים פה לידי ביטוי, נחישות, לא מוותרים, ובדיוק מה שאמר הכתב והפרשן פה בכתבה, נותנים לאויב תחושה של רדיפה מתמדת, לא מניחים להם בשום מקום שבו הם נמצאים, כך צריך להיות. כן, ליאור. טוב, גם אני מצטרף לברכות, לחשיפה חשובה, ריב, אבל ללא ספק, איראן מנסה להתבסס גם בלבנון וגם בסוריה וגם בעיראק וגם בעזה ובכל מקום, ומדינת ישראל עושה את מה שמוטל עליה. ידה ארוכה של ישראל תגיע לכל מקום, זה מבטיח ביטחון לאזרחי המדינה, וללא ספק כל הצדים האלה נועדו לצמצם את הנוכחות האיראנית באזור ולמנוע ממנה ליצור כאן בסיסי טרור שיפגעו בכולנו. שפו והרבה מילים טובות לצבא, לרמטכ"ל ולחיילים שברוך השם גם שבו הביתה בשלום. טוב, אני חושב שיש הרבה מה להוסיף אחרי הדברים שלכם, ואנחנו יכולים לעבור לנושא הבא, חיסוני קורונה. יש המלצה גם של ועדת המומחים, גם של ה-FDA, לחסן ילדים מגילאי 5 עד 11, אבל על פי נתונים, רק שליש מההורים מתכוונים לעשות זאת. יזהר שאתה ישבת עד לא מזמן בקבינט הקורונה, יכול מאוד להיות שהאמון בממשלה הנוכחית קטן יותר מהממשלה הבאה אתה ישבת, שאזרחי ישראל הלכו כמעט ברוב מוחלט לקחת את החיסונים? אני אגיד לך נקודה מעניינת, לפני תחילת החיסונים קיבלנו סקרים בממשלה ובקבינט הקורונה שמאוד הדאיגו אותנו. יותר משני שליש מהציבור הישראלי חששו מאוד ואמרו שלא התחסנו בחיסונים, כי הם חדשים, כי הם מפחידים וכן הלאה. וראינו תגובה יפה של הציבור הישראלי שהבין ולמד והתנהג באחריות. אני מאמין שכך גם יקרה עם החיסונים לילדים. בילדים יש רגישות נוספת וצריך לקחת אותה בחשבון. אנחנו הרבה יותר חוששים לילדים שלנו מאשר לקחת חיסונים לעצמנו. אני עדיין חושב שבסופו של דבר, כולנו הורים, נאזין להסברים של אנשי הרפואה והמדע, יש סכנה יותר גדולה לילדים שלא מתחסנים, מאשר לילדים שמתחסנים. ילד שנדבק במחלה, יש תופעות של לונג קוביד, יש דלקות בקרום הלב, יש הרבה תופעות שהן הרבה יותר חמורות מהסכנה שבחיסון עצמו, ואני מקווה שיותר ויותר הורים יאמצו את החיסון הזה אליהם. כן, ליאור, למה לא רוצים להתחסן? למה ההורים לא ממהרים לחסן? באמת, כמו שיזהר כאן טוען, אולי מדובר בחשש לשלום הילד, או שיש חוסר אמון בהנהגה? אני חושב שיש חוסר אמון בהנהגה הנוכחית של מדינת ישראל. הממשלה הזו לקח לה הרבה מאוד זמן עד שהיא החליטה לרכוש את החיסון השלישי שעליו כבר החליט בנימין נתניהו בשלהי הקדנציה שלו, ולמרות שהוא שב וקרא לממשלה ללכת ולקנות את החיסון השלישי ולהביא אותו, הם התמהמהו במשך כמה שבועות וזה גרם למשבר אמון. אבל יחד עם זאת, אני אומר להורים, תפתחו באנשי המקצוע במשרד הבריאות. יש לנו את האנשים הטובים ביותר במדינה היום שנמצאים במשרד הבריאות ומקבלים החלטות נכונות. אני סומך עליהם באופן מוחלט. ההחלטות שלהם הן שקולות, נכונות, לאחר בדיקות מעמיקות, תוך התייעצות עם ה-FDA האמריקאי,
תוך זה שחברת פייזר גם הוכיחה את עצמה בחיסונים, וללא ספק הערך של החיסונים הוא גדול מאוד. ברוך השם, מדינת ישראל נמצאת היום בדעיכה בכל מה שקשור לקורונה בהשוואה למדינות אחרות באירופה, שם עשרות אלפים חולים מדי יום ביומו, חולים חדשים, ואני קורא לכל ההורים לא לחשוש ולקחת את הילדים שלהם לגבן את החיסון השלישי. כמו שאמר השר לשעבר יזהר שי, הסיכונים בהידבקות בקורונה והנזקים כתוצאה מכך הם הרבה יותר גדולים מאשר הסיכונים שכרוכים בחיסון הזה. אני את הילד שלי, בן 12, חיסנתי בשבוע האחרון. כן, כל הכבוד. גם חושב שכך צריך לעשות. לי אין ילדים, לכם יש. אבל בסופו של יום, כאחד שחלה בקורונה ואני לא ילד, אבל אני רק יכול להגיד שהתופעות של המחלה ודאי יותר קשות מכל תופעת לוואי של חיסון. אנחנו עוברים לנושא הבא. השבוע היה סוער בכנסת, כאשר גם מנכ״ל שופרסל וגם רמי לוי הגיעו ודיברו בוועדת הכלכלה על עליית המחירים, עד שרמי לוי הוצא שם מהדיון. בואו נראה. תקף זמן להגיד. טוב, אני לא יודע מי אתה. זה חבר כנסת, אתה פופוליסט. אתה פופוליסט, עבודה בחיים. אתה לא מתחרט את עצמך, אתה בא לבוא להגיד לי כלום. רמי לוי, תגיד לי, איך זה בשנת הקורונה הרווח הנקי שלך עלה ב-50%? איך? נא להוציא אותו. אתה לא תדבר לחברי כנסת בישראל באופן לא מכובד. לא משנה מי אתה וכמה כסף. כואב הלב מהיכרות עם רמי לוי. לאחר מכן אמרו שזה בגלל הכסף וההון. לא מדובר באיש שהוא בדרך כלל מתרברב, וגם זה כנראה לא היה הפעם המקרה, אבל להגיד לחבר כנסת בישראל, אני לא יודע מי אתה, ולאיש מקסים כמו אופיר סופר, אם יורשה לי להגיד שהוא איש מקסים, נראה לי שזה לא מכבד ולא במקום. ליאור, למה המחירים עולים כל כך הרבה? המחירים עולים משום שכל מה שקשור ליוקר המחיה בישראל מזמן לא נמצא בטיפול נכון. מחירי הדירות מאמירים, מחירי המכוניות מאמירים, מחירי הירקות מאמירים, מחירי הפירות ירקים, מחירי הטיטולים, אפילו עכשיו הכלים החד פעמיים, המחירים שלהם הולכים ומאמירים. ואני רוצה שצריכה להיות כאן החלטה על הורדת המחסים ועל צמצום כל התופעות שגורמות ליוקר המחיה בצורה כזו. אבל אני רוצה לומר משהו על רמי לוי. רמי לוי הוא אדם טוב, הוא אדם מקסים, הוא איש צדקה, הוא איש חסד, כן. עושה הרבה מאוד דברים טובים. ובשקט. ובשקט, והוא גם קשוב, לצורכי החברה הישראלית. אני די מתפלא שהוא ככה בחר להשתלח בחבר הכנסת אופיר סופר, שקיבל צלש כקצין בצבא על על הקרבות שהוא ניהל במלחמת לבנון השנייה, שהוא לא צריך להתבטא ככה, וגם טוב שהוציא אותו מישיבת הכנסת. מי שלא יודע לכבד חברי כנסת ולהתבטא בצורה כזאת, לא יכול להיות שם. אבל ללא ספק, בכל מה שקשור ליוקר המחיה, זה מחייב את הממשלה כולה לפעול בעניין הזה. השבוע פגשתי חקלאים בערבה, שסיפרו לי שהם מגדלים פלפלים, ומקבלים עליו שקל אחד לקילו. אבל אותם פלפלים נמכרים בכל רשתות המזון במחיר של 11 שקל לקילו. אני חושב שזה טירוף, ומישהו צריך לצמצם. לא יקרה כלום אם אותם בעלי רשתות גדולות יצמצמו את הרווחים שלהם. אם בשנת הקורונה הם הרוויחו 50% לעומת השנה הקודמת, משהו כאן לא נכון. וצריך פשוט לצמצם את כל הספסרים שנמצאים בדרך ולאפשר לצרכנים לקנות את זה במחירים זולים יותר. ננסה אולי איתך, למה המחירים כל כך עולים? זה קשור למדיניות הממשלה או שמקור אחר? תראה, המחירים עולים כי יש תופעות מקרו שקשה לנו לשלוט על מחירי שינוע, סחורות ברחבי העולם עלו פי 5-6 ובמקומות מסוימים אפילו פי 10 בשנת הקורונה, ואנחנו עדיין משלמים את המחירים האלה. אז רק להביא סחורה מחו"ל לישראל עולה הרבה יותר כסף. יש התחזקות משמעותית של השקל יחסית לדולר, וזה גם כן דבר שמייקר ופוגע קשות ייצוא הישראלי. אני בא מעולם ההייטק, יש שם פגיעה מאוד משמעותית ושחיקה ביכולות של חברות להתמודד עם התחרות הבינלאומית. יש פה תופעות והממשלה באמת חייבת להכריז מלחמת חורמה. אני חייב להצטרף לדברים שנאמרו פה. יש לי חילוקי דעות מאוד משמעותיים עם חבר הכנסת אופיר סופר על הרבה מאוד דברים, אבל אחד האנשים היותר מקסימים, יותר ראויים, ונלחם את מלחמתם של החלשים בכנסת ובציבור. לא ראוי ההתנהלות של רמי לוי בדיון הזה. אני מקווה
שיהיה בו הכוח והיושרה להתנצל בפומבי ולהעביר את התנצותו גם לכנסת וגם לחבר הכנסת אופיר סופר. אז אני שמח שהסברתם למה אופיר אדם, לפחות גם בעיניי, כל כך מקסים, ככה לא יחשדו בי, אבל מי שראה אותו מדבר בכאב על החיילים ששירתו תחת פיקודו ולצערנו אינם בין החיים, לא יכול להגדיר את אופיר כאדם אחר, ועל כן באמת הוא ראוי להערכה גדולה, כמו חברי כנסת רבים מימין ומשמאל שתרמו הרבה מאוד למדינה. ואחד כזה הוא שר הביטחון שלנו, בני גנץ, שהיה רמטכ"ל, והשבוע הוא דיבר בכאב על כך שרוב האלימות אותה הוא סופג דווקא מגיעה ממחנה השלום, כפי שמכנים את עצמם, מחנה השמאל. בואו נראה קטע מתוך דבריו. ואני חייב להגיד לכם פה בסוגריים, אני מחליף את הטלפון שלי כל חודשיים, ובכאב אני אומר שזה כתוצאה מהתקפות שמאל ולא כתוצאה מפניות ימין. אני אומר את זה בכאב גדול. על מה בני גנץ מדבר, ליאור? מסתבר שרוממות השלום בפיהם של אנשי השמאל ואלימות גדולה בפיהם. אותם אנשי השמאל שידעו להילחם נגד מנחם בגין עוד על אוניית אלטלנה, ואותם אנשי שמאל שיצאו נגד מנחם בגין במשך עשרות שנים והסיתו נגדו, ואותם אנשי שמאל שהסיתו נגד אריאל שרון בתקופה שהוא כיהן כשר הביטחון בממשלת מנחם בגין בתקופת מלחמת שלום הגליל, אלא אותם אנשי שמאל שגם ידעו להפגין מול ביתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו והניפו את הדגלים השחורים, ולילה אחר לילה אחר לילה בתופעות מבישות עם אלימות מילולית ואלימות פיזית מול ראש הממשלה בנימין נתניהו, מול אשתו, מול בניו, אמירות שגובלות בהטרדה מינית ובמעשים מכוערים חמורים נוספים, אל אותם אנשי שמאל שגם כן עכשיו מאיימים על בני גנץ. אני לא מתפלא על זה. הם יכולים לדבר יפה מאוד על שלום ולהצטייר כיפה נפש, אבל האלימות היא חלק טבוע בהתנהגות של אנשי השמאל, וגם בני גנץ סובל מזה. שר לשעבר יזהר שי, האם אתה ספגת אלימות ממחנה השמאל? כן, אני לא ספק, אבל אני רוצה להגיד שאני לא אוהב את השיוך הזה למחנה, כמו שבשום אופן לא מחנה הימין רצח את רבין, אלא קיצוני, ארור, פושע, עלוב, שיושב היום בכלא, ואני מקווה שישב שם את שארית חייו, ולא הימין רצח. אותו דבר פה, יש אנשי שמאל קיצוניים, הייתי שם צמוד מאוד לבני גנץ, זכיתי גם אני, לא, אין מה להשוות למה שבני גנץ ספג, אבל זכיתי גם עצמי לקבל איומים, כללות, נעצות, ודברים פליליים מאנשי שמאל, לא ממחנה השמאל, אלא גם מאנשי שמאל. מה שמעניין אצל בני גנץ, ואצלנו בכלל, כיוון שאנחנו מפלגת מרכז, בשתי מערכות הבחירות הראשונות ספגנו את כל זה מאנשי ימין קיצוניים, שוב לא ממחנה הימין, אלא מאנשי ימין שירשו לעצמם להשתלח, לאיים וגם לעשות מעשים פליליים. כחול לבן הייתה מפלגת מרכז. אוקיי. וכשהיינו במרכז... לא, אבל תלם לדעתי, לא, יגיד ימין. אומר, כשהייתי שם במפלגת מרכז, אנחנו ספגנו את כל הדברים האלה מהצד הימני, מאנשים קיצוניים בצד הימני שמעוקמים שם. כשעברנו וחברנו לנתניהו, ספגנו בדיוק את אותו דבר מאנשים קיצוניים, שחלקם במפורש עברו על החוק, והם באו מהצד השמאלי של המפה. וצודק בני גנץ, האיומים האלה לא שייכים למחנה מסוים, הם שייכים לאנשים לא דמוקרטיים, לא מוסריים, קיצוניים, שמקומם לא בשיח הציבורי של מדינת ישראל, לא משנה לאיזה מחנה הם שייכים. אז אני רק אגיד, ואני לא נבחר ציבור, אבל כאיש תקשורת, לצערי הרב, גם לי יוצא לחטוף אלימות מכוערת מאוד. חלקה גם חצתה קווים אדומים ורשויות החוק מטפלים בה ממש בימים אלה. אבל מה לעשות, אולי בגלל שאני מזוהה עם צד אחד, אז מהצד השני יותר תוקפים אותי, אבל האמינו לי שהכללות שאני מקבל, והאלבונות, והתקיפות גם לפעמים ולעיתים, וגם מה שאנחנו כערוץ 20 ספגנו ברחבת הבימה בתל אביב, אנשי שמאל קיצוני, מה לעשות? זה תמיד הגיע מאותו מחנה, וכן, יש אלימים גם בימין. אבל השמאל כנראה, לצערי הרב, אני אומר את זה בכאב, כמו שאמר שר הביטחון בני גנץ, מעט יותר מצטיין בזה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן גם עם התקיפה או הלא תקיפה של חברת הכנסת עידית סילמן, מחאת אהוביה סנדק ועוד, תישארו איתנו. חד שעות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. במוצאי שבת הקודמת, חברת הכנסת עידית סילמן טענה שהיא הותקפה באלימות, שהתיחו אותה לתוך רכבה
כאשר תדלקה בתחנת דלק בעיר מודיעין. בואו נזכר. לומר, זה קמפיין שלא נגמר. מהרגע שהחלטנו להיכנס לממשלה הנוכחית, עד הרגע שהעברנו את התקציב, זה איומים ברמה האישית, זה על חיי ילדיי ומשפחתי, זה הפגנות בלתי פוסקות. ליד הבית? כן, ליד הבית. פחדת? אני יכולה לומר שלפני שבועיים היה לי מקרה חד פעמי שלא קרה עד אז, שתפס אותי בן אדם אחרי שתדלקתי בתחנת דלק במודיעין, ופשוט הטיח אותי לרכב. וזה פיזית. ליאור, אתה מאמין לידי צילמן? ממש לא. ממש לא. והחלום של כל עורך דין, עורך דין מתחיל, שמישהי כמו עידית צילמן תעמוד על דוכן העדים ויצליח לחקור אותה בחקירה נגדית בבית המשפט. אני לא מאמין לאף מילה שלה בעניין הזה. היא מוכרת כאן סיפור שלדעתי לא היה ולא נברא. אילו המקרה הזה באמת היה קורה, הייתה צריכה לדווח עליו מיד, באותו לילה שהטיחו אותה לרכב, על דברים פעוטי ערך הרבה יותר קטנים, היא רצה להתלונן מיד, גם כשהיא דמיינה שמכוניות עוקבות אחריה ומאיימות עליה, היא לא עשתה את זה. זה כן היה במודיעין, לא היה במודיעין, כן בתחנת הדלק, לא בתחנת הדלק, כן הטיח אותה על האוטו, לא הטיח אותה על האוטו, כן יצאה מהמכונית, לא יצאה מהמכונית. יותר מדי סיפורים שמעוררים ספק גדול לגביה. אבל אני רוצה לומר לך משהו. ליבי על עידית סילמן, היא לא נבחרה, והיא חייבת את הבחירה שלה כחברת כנסת לנפתלי בנט שמינה אותה. היא חייבת לרצות אותו בכל מחיר, גם עד כדי כך שהיא הולכת להמציא סיפורים שלא היו ולא נבראו. כן, אתה יודע, הזכרת פה אנשים שוכחים, אבל עידית סילמן מקום 8 בסיעת ימינה מתוך 7, והיא נכנסה רק אחרי שאלת שקד התפטר. לא, סליחה, אחרי שאלון דודי התפטר מהרשימה, היא לא נורווגית. היא חצי-חצי כזה, אפשר לקרוא את זה כך. רק תדע, כשאליאור קצב דיבר, חשבתי לעצמי, אם אני אי פעם מסובך בעניין משפטי, אני רוצה את עורך הדין ליאור קצב איתי ולא חלילה בצד השני. אבל לעניין חברת הכנסת צילמן, תראה, אני לא בוחן לב כליות. היא אומרת דברים מאוד חמורים, הם חייבים להיחקר בצורה מאוד יסודית על ידי המשטרה. אם קרה המקרה הזה, אותו תוקף חייב לשבת מאחורי סורג ובריח. ההתקפה לשליח ציבור, על נבחר ציבור, יש לה משמעות והשלכות מאוד מאוד חמורות, ולמען יראו ויראו הוא צריך להישפט במלוא החומרה. אני מקווה שהמשטרה תחקור, הבנתי שנפתחה חקירה רשמית, זה חדשות טובות, יגיעו אל חקר הפרשה הזו ולכל פרטיה, ונשמע, הציבור ישמע את המסקנות, ולפני שיש כאלו, לא הייתי ממהר לשפוט לא לצד הזה ולא לצד השני. לקח לה שבועיים להעביר את הדיווח לקצין הכנסת וליועץ המשפטי. אבל אני אתן לך תיאוריה אחרת, ליאור, כי דיברנו על זה פה, אני חושב, לפני מספר ימים. זה מאוד מפחיד, וזה שלקח לה שבועיים, יכול להיות שהיא מאוימת. יכול להיות שהסיבה שלקח לה היא עוד יותר מפחידה, ולכן המשטרה חייבת לחקור. תראה, הייתי חבר כנסת, אתה היית נבחר ציבור, אנחנו עוברים, עברנו כל מיני דברים שאתה לא יודע לפרש אותם. אצלנו הנועל היה כל דבר שנראה כזה מועבר לאנשים המתאימים, והם יחליטו. יכול להיות שזה שטות, משובת לב, איזה מישהו לא שפוי שמבלבל את המוח, ואולי זה איום אמיתי. כך נהגנו לגבי כל דבר. אני מקווה שגם במקרה שלה הדברים יחקרו עד הסוף. לסיום, אחת, אהוביה סנדק, אותו נער שנהרג בנסיבות טרגיות, כאשר רכב של בלשי משטרת מחוז שי רדפו אחריו ואחרי חבריו. בואו נראה קטע מתוך המחאה שהתקיימה הערב. כן, השר לשעבר יזהר שי, אתה רואה את המחאה הזאת, אתה מכיר את האירוע הזה. אירוע טרגי, שורה תחתונה, אבל המוחים אומרים, צדק לאהוביה, אתה מסכים איתם? הצדק צריך להיראות, האירוע הזה צריך לחקר, והמסקנות צריכות להיות חשופות לציבור, זה הנושא החשוב. היה פה מקרה מאוד טרגי, והוא ברור לכולנו כטרגדיה. אני מקווה שהמסקנות במהרה יגיעו כמה שיותר שקופות, כמה שיותר מפורטות, גם כדי למנוע חלילה את המקרה הבא, וגם כדי שההורים והציבור כולם יבינו מה בדיוק קרה שם, ואיך אפשר למנוע מקרים כאלה בעתיד. ליאור.
לפני שבועיים פורסם לקראת כנס גדול באוניברסיטת חיפה שאמון הציבור במערכת המשפט ומערכת אכיפת החוק נמצא במקום הנמוך ביותר מאז הקמת המדינה ועד היום. מקרים כאלה וסיפורים כאלה גורמים לאובדן גדול מאוד של אמון הציבור במערכת המשפט ובמשטרה. המשטרה הייתה צריכה להיות הראשונה שמבקשת לחקור את סיפור מותו של אהוביה סנדק. המשטרה לא הייתה צריכה להתנגד לכך ולא להתחמק בכל מיני טענות מטענות שונות. יש כאן נער בן 17 שנהרג. האם בגלל שהוא חובש כיפה סרוגה גדולה, או יש לו פאות ארוכות מסביב לאוזן, או כי הוא מוגדר כנוער גבעות, דמו מופקר? בשום אופן לא. ואני חושב שהמחאה הזאת היא בהחלט מוצדקת, והמשטרה חייבת לחקור את עצמה, או לאפשר לגוף אחר אובייקטיבי לחקור את הסיפור הטרגי. כן, מסכים מאוד עם הדברים שלך, ורוצה גם להודות לך שהגעת לאולפנינו הערב. תודה רבה. ליאור קצב, תודה רבה. יזהר שי, תודה. תודה רבה גם לך. ולכם, צופינו היקרים, תודה רבה שצפיתם בנו גם הערב. אנחנו מסיימים את שידורנו לשבוע זה. נשוב במוצא שבת עם שבוע טוב ישראל, הפעם בשעה 7:30, 7:30 במוצא שבת הקרובה. לילה טוב לכם ולילה טוב לכוחות ההצלה והביטחון, לחיילנו, לוחמנו ששומרים עלינו. תודה רבה, אוהבים אתכם, לילה טוב.